בואו נראה, היום אנחנו מתחילים נושא שנקרא חקירת פונקציות, וננסה להבין בשביל מה בכלל אנחנו צריכים אותו. חקירת פונקציות ממש בגדול, זה נושא שבו אנחנו לוקחים פונקציה, כמו למשל הפונקציה שרואים פה, והשאיפה הסופית שלנו היא לסרטט אותה, ואולי אחר כך לעשות עליה כל מיני טרנספורמציות ודברים כאלה. בחטיבה למדנו שאפשר לעשות טבלת ערכים, אז למשל פה אתם יכולים לראות משמאל שעשיתי טבלת ערכים לפונקציה, ואם אתם, תכף אני אקטין עוד קצת, אז תראו גם את הנקודה האחרונה, פה נמצאת הנקודה 0, 1, 2 ו-3 קפצה פה למעלה, וסביר להניח שאם מישהו היה מבקש ממני לצייר את הפונקציה הזאת, אחרי שיש לי כמה ערכים, אז כנראה שמה שהייתי עושה זה משהו כזה, אולי הייתי עושה ככה אם לא היה לי את הנקודה הנוספת, ואולי הייתי עושה מין דבר כזה, אם כן הייתה לי את הנקודה הנוספת, אבל מסתבר שהפונקציה האמיתית, שאנחנו נראה אותה עכשיו, נראית אחרת לגמרי, שנייה אחת, אני אגדיל את המסך שנוכל לראות, ככה היא נראית, היא אמנם עוברת דרך הנקודות האלה, אבל פספסנו מאוד את הצורה של הפונקציה הזאת. ואז בעצם אנשים חשבו, מה בעצם חשוב לנו כשאנחנו מסרטטים פונקציה, אולי אנחנו רוצים לדעת את נקודות החיתוך שלה עם הצירים, אבל אחד הדברים הכי חשובים לנו הוא לדעת בעצם מתי הפונקציה הזאת עוברת ממצב של עלייה לירידה, או ממצב של ירידה לעלייה, שאלה בעצם הנקודות שאנחנו כבר נתנו להם שם, הן נקודות קיצון מקומיות. בעצם אם הייתי יודעת מי הם שתי הנקודות האלה, אז כנראה שלא הייתי מפספסת בסרטוט, אם היו לי הנקודות האלה, שזה חצי ושתיים ואחד וחצי ואפס, זה כבר היה גורם לי לסרטט את הסרטוט כמו שצריך. אוקיי, אבל בואו נראה, שבעצם יש לנו דרך לעשות, לזהות את הנקודות האלה. אנחנו למדנו איך עושים משוואת משיק. למדנו שבכל נקודה ונקודה יש משיק, ניקח פה למשל, אני אנסה לצייר, פה אולי זה המשיק הזה, ופה אולי זה המשיק הזה, ופה זה המשיק הזה, אבל אם אתם זוכרים את הילד שרכב על אופניים ממש בתחילת הדרך, אז שמנו לב שממש לרגע אחד בראש ההר, או בתחתית המדרון, לרגע אחד השיפוע שלו היה פשוט אפס. אז איך אפשר לזהות את הנקודות האלה? אפשר פשוט מאוד לחפש נקודות שבהן השיפוע הוא אפס, וכמו שאנחנו יודעים, שיפוע זה נגזרת, כלומר לחפש נקודות שבהן הנגזרת היא אפס. אז אוקיי, אז עכשיו יש לנו תוכנית, אבל בואו נסתכל רגע על הדוגמה הבאה. נעשה פה ניקוי קצר. מה לגבי הפונקציה y שווה x בשלישית? אם היינו בודקים את הנגזרת שלה בנקודה 0, את זה אפשר למחוק, אם היינו מחפשים את הנגזרת שלה בנקודה 0, היינו מגלים שיש לה משיק מאוד מיוחד פה. יש לה פה משיק שהשיפוע שלו הוא 0, וברור לכולנו שזאת לא נקודת קיצון. ואם אנחנו נבדוק, נגלה שאנחנו עולים אליה, וגם אחריה אנחנו ממשיכים לעלות. כלומר, אנחנו מבינים שעצם העובדה שהנגזרת היא אפס, עדיין לא הופכת אותי לנקודת קיצון, היא הופכת אותי למה שנקרא חשודה. כדי לראות אם אני חשודה או לא, אני אצטרך לבדוק מה קורה משמאל ומימין לנקודה הזאת. אם אנחנו עולים וממשיכים לעלות, זה לא קיצון. אם אנחנו יורדים וממשיכים לרדת, זה לא קיצון. רק אם אנחנו עוברים ממצב של עלייה לירידה, או ממצב של ירידה לעלייה, זה יהיה קיצון, והתהליך הזה נעשה בדבר שנקרא טבלת חקירה. אז בואו נסתכל איך זה נראה. אני אזיז לנו קצת את הלוח, ואני אנסה לכתוב פה עליו, בתקווה שזה יהיה נוח. אז בואו נסתכל על הפונקציה הזאת, שכרגע אנחנו שיחקנו איתה, f של x שווה 4x בשלישית, מינוס 12x בריבוע ועוד 9x, אז אמרנו שקודם כל נגזור ונחפש חשודות, מי זה החשודות? חשודות בקיצון, מי שמאפסות את הנגזרת. אז בואו נגזור,
f tag של x שווה ל-12x בריבוע מינוס 24x ועוד 9. עכשיו צריך לבדוק מי מאפס את הדבר הזה, כמובן שאפשר לחלק ב-3 ולעשות טרינום, או אפשר ללכת למחשבון ולעשות מוד 5-3, כמו שאני כרגע מתעצלת, להכניס את 12, את מינוס 24 ואת 9, ונקבל פה את 1.5 ואת חצי, כלומר יש לי שתי חשודות, x1 שווה 1.5 ו-x2 שווה חצי. אלה החשודות. כמו שאמרתי, אי אפשר להגיד שאלה נקודות קיצון, אנחנו חייבים להמשיך ולחקור איך עושים את זה. עושים את זה באמצעות דבר שנקרא טבלת חקירה, בטבלת החקירה יש שלוש שורות, תמיד. השורות האלה מייצגות, השורה העליונה מייצגת את x, השורה האמצעית מייצגת את הנגזרת, והשורה התחתונה מייצגת את הפונקציה עצמה. כלומר, השורה הזאת תייצג לנו את ערכי ה-x, השורה הזאת תייצג לנו את ערכי הנגזרת, שזה f tag או y tag, והשורה התחתונה תייצג לנו את הפונקציה עצמה. מי נכנס לתוך הטבלה הזאת? איזה x'ים? בדיוק ה-x'ים החשודים, לפי הסדר משמאל לימין, יש לנו שני חשודים, חצי ואחד וחצי, וכל אחד מהחשודות האלה מקבלת בעצם עמודה, או אם אתם רוצים תא מעצר, כי אנחנו הולכים לחקור אותה ולראות אם היא אשמה או לא, אם היא אשמה היא קיצון, אם היא לא אשמה היא לא קיצון. אוקיי, מה אנחנו עושים עכשיו? מה הנגזרת בנקודות האלה? הלא, איך מצאנו אותן? השווינו את הנגזרת לאפס, כלומר אנחנו יודעים בוודאות שהנגזרת בנקודות האלה היא אפס. עכשיו מה שמעניין אותנו, אני מזכירה לכם, זה לדעת מה קורה פה, מה קורה פה כש-x קטן מחצי, מה קורה כש-x בין חצי ל-1 וחצי, ומה קורה כש-x גדול מ-1 וחצי, האם יש עלייה או ירידה. אז בעצם זה לא ממש משנה, איזה x אני אבחר פה לא משנה, ברגע שהוא קטן מחצי, למשל 0, הוא מייצג את האזור הזה, כי אני יודעת שכל האזור הזה הוא כולו עולה או יורד, אם היה שם עוד מקום שבו זה משתנה מעלייה לירידה, הייתי תופסת עוד חשודה, אבל אין עוד חשודות, אלה שתי החשודות היחידות. בואו ניקח ערך בין חצי לאחד וחצי, אפשר לקחת את אחד, וגדול מאחד וחצי ניקח את שתיים. מה בעצם מעניין אותי? מעניין אותי לדעת אם הפונקציה עולה או יורדת, אני מזכירה, עולה, זה אתם אמורים להכיר כבר מהחטיבה, זה אומר שהשיפוע גדול מאפס, ויורדת, זה כשהשיפוע קטן מאפס, וכמובן שאנחנו תמיד תמיד בודקים את זה משמאל לימין, אחרת זה יהיה מאוד מבלבל, תמיד תמיד משמאל לימין, ומכיוון ששיפוע זה נגזרת, אז בעצם אנחנו רוצים לדעת למה שווה הנגזרת בנקודה 0. אז בואו ניקח את הנגזרת, הנה הנגזרת שלי פה, ונציב בה 0, נקבל 0 פחות 0 ועוד 9, שזה גדול מ-0, כלומר אני יודעת שפה יש לי נגזרת חיובית, כלומר שיפוע חיובית, כלומר הפונקציה עולה. בצורה דומה נבדוק מה קורה בנקודה שבה x שווה 1, זה הנקודה הזאת. בנקודה שבה x שווה 1 אנחנו מקבלים 12 פחות 24 ועוד 9, שזה מינוס 12 ועוד 9, שזה מינוס 3, זה כמובן קטן מ-0, ולכן אני כותבת פה מינוס, הנגזרת פה שלילית ואני יודעת שהפונקציה יורדת. ובואו נראה מה קורה ב-2, נציב את ה-2 בנגזרת, אז יש לי 12 כפול 4, זה 48, מינוס 24 כפול 4, שזה 96, ועוד 9, גם בלי לחשב את זה, אנחנו מזהים שיש לנו פה תשובה שלילית, ולכן הפונקציה יורדת. בואו נעצור לרגע. הסיבה שעצרתי היא שזיהיתי שעשיתי טעות, אז בואו נסתכל מה הטעות שלי. הטעות שלי הייתה שזה 48 מינוס 24 כפול 2, 24 כפול 2 זה גם 48, ועוד 9 נקבל 9, שזה פשוט גדול מ-0, ולכן יש לי פה נגזרת חיובית ועלייה. שימו לב מה קיבלתי פה, פה קיבלתי עלייה ואז ירידה, כלומר יש לי פה נקודת מקסימום. פה
פה קיבלתי ירידה ואז עלייה, כלומר יש לי פה נקודת מינימום. וכדי לסכם אני אצטרך למצוא את ה-Y של כל אחת מהנקודות, כלומר אני אצטרך להציב, נעשה את זה בצבע אחר, אני אצטרך להציב בפונקציה המקורית פעם אחת את חצי ופעם אחת את 1.5, כי הם גילינו עכשיו שהם נקודות קיצון. אם נציב בפונקציה המקורית את חצי, אז יש לי 4 כפול שמינית מינוס 12 כפול רבע ועוד 9 כפול חצי, אז יש לנו פה חצי מינוס 3, חצי מינוס 3 ועוד 4.5, זה אמור לתת לנו מינוס 2.5 ועוד 4.5, זה אמור לתת לנו 2. כלומר, פה אני יודעת שה-Y הוא 2, ואם נציב 1.5, אנחנו אמורים לקבל 0. תבדקו אותי ותראו אם אני צודקת, כלומר, ערך ה-Y פה הוא 0. ולסיכום, אנחנו נאמר שיש לנו מקסימום בנקודה חצי 2, ומינימום בנקודה 1.5, 0. עד כאן, אם אני לרגע אחד, אם זה לא יבלבל אתכם, אראה לכם שוב את הפונקציה, נביא אותה רגע חזרה לפה, אז אתם תזכרו שאכן אלה היו נקודות, זאת נקודת המקסימום וזאת נקודת המינימום. עד כאן.